יותר מ-900 ילדים נשכחו בכלי רכב בעשור האחרון. בן שנתיים מת היום ביישוב רכסים לאחר שנשכח ברכב. הטמפרטורות עולות, הקיץ כבר כאן, ואיתו החשש של כל הורה הוא נהג מפני שכחת היקר להם מכל ברכב. בניסיון למנוע את הטרגדיות האלה, בוועדת הכלכלה הוחלט לחייב את כל מי שמסיע ילד בן פחות מארבע להתקין מערכות בטיחות נגד שכחת ילדים ברכב. וב-1 באוגוסט התקנה תוכנס לתוקף על ידי משרד התחבורה. אנחנו יודעים, יש הרבה הסחי דעת. אף אחד לא שוכח בכוונה ילד באוטו. אנחנו נעזור לכם שתהיו רגועים, שתצילו את הילד שלכם. בוודאי ממוות טרגי כזה ברכב. החוק חל על כל מי שמסיע ילדים, גם אם באופן מזדמן. סבים, סבתות, מטפלות ומוניות. כמה מן המערכות בשוק אפשריות לניוד בין כלי רכב שונים, ורובן מצריכות שימוש ביישומון בטלפון הנייד. יצאנו לבדוק שתיים מהן. אז בשביל לבחון את הנוחות והיעילות של מערכות למניעת שכחת ילדים ברכב, אנחנו הבאנו לכאן את המומחים, את אנשי המקצוע הטובים ביותר, הלוא הם ההורים, אז נמצאות איתנו מורן ומעיין. אתם תשתתפו בניסוי, נבדוק עד כמה המערכות האלה פשוטות לשימוש, נוחות לשימוש, וגם יעילות ואפקטיביות. לכן כל אחד מכן תקבל מערכת, אחר כך אתן תחליפו, אנחנו נבדוק עד כמה את נורחות עבורכן כאימהות. אתן מוכנות? לחלוטין. אז יאללה, בואו נתחיל. מורן טרסוב, אמו של ריו בן 5 חודשים, קיבלה את מערכת בייבי פלאג, המבוססת על זיהוי הפתיחה של הדלתות האחוריות לפני הנסיעה, ואי פתיחתן עם סיומה. בוא קטני. בוא נבדוק. נראה מי יתריע קודם. הוא המערכת. ביי ביי קטני. מעיין רייכמן, אמו של אדם בן 8 חודשים, קיבלה את מערכת בייבי ביפ, המורכבת מכרית שבה חיישן המונחת על מושב הילד. כשההורה מתרחק מהמכונית, המערכת מתריעה בצפצוף. אופה! אני בלחץ אפילו רק לעשות את ההדמיה של זה. הנה, שימו לב, זו הניתוק. עוד נחזור לתוצאות המבחן המעשי. אבל קודם, המחירים. מערכת הבטיחות הזולה ביותר שאושרה עד כה על ידי משרד התחבורה עולה כ-350 שקלים. היקרות יותר יעלו כ-600 שקלים. את הסכום הזה תכפילו בשתי מכוניות למשפחה לפחות, לא כולל הרכב של סבא וסבתא וגם המטפלת, והרי לכם הוצאה נכבדת של אלפי שקלים למשפחה. זה משהו שבעיניי המדינה צריכה להשתתף איתו בצורה כזאת או אחרת, בכדי שגם אנשים שהם מעוטי יכולת וגם אנשים באמת מכל שכבות האוכלוסייה לא יחשבו פעמיים באדם שיש לו אפילו יותר מרכב אחד. באיטליה, המדינה היחידה בעולם חוץ מישראל שחוקקה חוקים בנושא, עלויות המערכות נעות בין 25 ל-35 אירו לכל היותר. כלומר, קצת יותר מ-100 שקלים. והמדינה לא יכולה לסבסד, לעזור לאותם ההורים? המדינה יש לה הרבה מאוד משימות וצרכים. וכמו שהיא לא מסבסדת רכב ובטיחות, היא גם לא מסבסדת מערכת התראה לרכב. אבל מה כן אנחנו נעשה? אנחנו כבר עכשיו נותנים תמריצים לרכבים חדשים שמגיעים, שיגיעו עם המערכת הזאת כחלק מהרכב. כרגע משרד התחבורה אישר 6 מערכות לשימוש בארץ, עוד 7 עדיין בבדיקה. לא מעט ביקורת נמתחה על מתן האישור ליצרניות מסוימות. והרגולציה של שכחת ילדים ברכב היא מהרגולציות הגרועות ביותר שנעשו במדינת ישראל. אומר את זה משרד האוצר במכתב חריף, אומר את זה משרד ראש הממשלה. הרגולציה הזאת היא טובה אך ורק לכיסים של יצרני המערכות והיבואנים שלהם. תן לכם במשרד תחבורה שום קשר לשום יבואן, כמו הפייק שהיה באפודים הצהובים. אני חושב שזה בגדר הוצאת דיבה. אנחנו הלכנו על תהליך מקצועי, ענייני, שקוף. אפשר להיכנס לאתר משרד התחבורה, לראות מי זכה, מי עוד יזכה. הכל ישר, הכל מקצועי, הכל by the book. אני לא מוכנה שיטילו דופי בגורמים המקצועיים. בחזרה לתוצאות המבחן, ביקשנו מהאימהות מורן ומעיין לדרג את הנוחות והפשטות של הרכבת המערכת ואת יעילות השימוש. נוחות ההרכבה הייתה מאוד מאוד פשוטה, אני מדרגת את זה ב-5. לגבי היעילות, ככה בעיניי קצת שנויה במחלוקת, לא כל כך ברור, עובד, לא עובד, לא מספיק יעיל, כי כשהתרחקתי מעט זה לא כל כך עבד, הייתי מדרגת ב-2 אפילו. ברגע שהתרחקתי מאוד מהאוטו, אז הופעלה התראה.
רעש מלחיץ שזה מצוין בעיניי, כי זה משהו שאין סיכוי שלא אני ולא עוברים ושווים יוכלו לפספס. ההרכבה הייתה די פשוטה בסך הכל, הייתי נותנת לזה 5. מה שאני כן תוהה זה, ראיתי שיש את זה סוללות, עכשיו, איך אני יודעת מתי נגמרות הסוללות, ואם אני אשכח את הילד ברכב, וזה לא יתריע לי כי בעצם אין סוללות. 10 מטרים מהרכב, וזה כבר מתחיל לצפצף, זה בלתי נסבל. הצפצוף מאוד מטריד, את לא יכולה לעשות שום דבר בעצם חוץ מלהתייחס לצפצוף. הציון הוא בין 3-4, כי גם כשהייתי צמודה לרכב וליד הילד, זה התחיל לצפצף לי מסיבה לא ברורה. בשלב זה, אנחנו מצפים שתהיה רשימה מלאה ומגוונת של מערכות שמושריות למניעת שכחת ילדים ברכב, ומקווים שיהיו ברשימה גם מערכות שוות לכל כיס, שבכולן הבטיחות היא המעלה העליונה. מהקיץ הקרוב יאלצו בעלי ובעלות מכוניות לשלם את מס ההורים הזה. וכל עוד לא תקום ממשלה שתבטל את התקנה, מחודש ינואר יתחילו גם הכנסות. אמא, לא תשכח אתך בחיים, החיים, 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 החיים.